סיבוב ראשון, במקום תנועת ראש וג'ב. אפשר לצאת לקומבינציה או אחרי חיתוך או אחרי סטפ. במקום, או סטפ או חיתוך. סיבוב שני, נסיגה, שניים שלושה צעדים, לבחור כיוון, לשנות, יוצאים לקומבינציה. נסיגה, שניים שלושה צעדים, לשנות כיוון, לצאת לקומבינציה. נסיגה, לשנות כיוון, קומבינציה. נסיגה, לשנות כיוון, קומבינציה. סיבוב שלישי, מתקדמים עם תנועת ראש. נכנסנו פנימה, יוצאים לקומבינציה. חיתוך, ממשיכים לגל שני לעוד קומבינציה. ושוב, מתקדמים עם תנועת ראש, יוצאים לקומבינציה. שינוי כיוון, ממשיכים גל שני. בהתקדמות, קומבינציה, שינוי כיוון, להמשיך. סיבוב אחרון, חופשי, לשלב.